תראו מה אנחנו מצאנו היום, מצאנו מחתול חולה דוחף הרפרת. חמודה. איזה משיכות כאלה. לא, אבל לא פצע אותה. כן, אני יודע. אהו, זה כאב. רגע, זו זה רגע. לא אוהבת את השמש נראה לי. חמודה. לא, לא, זוזי, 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 של... לא, אבל הצילום זה טוב, צ'וצ'יק, זוזי. אמרת? חפר פרד, חפר פרד. זהו, תכף נעזוב אותה. לא, היא לא רוצה לאכול עכשיו, צ'וצ'ה. זהו, שחררנו אותה בשדות, כאן יהיה לה הרבה יותר טוב. מזל שיצאנו אותה מהחתול. פה על עיניים, נכון? נכון. בוא לכאן, אתה שמי. הנה, פה היא תוכל לחפור בבית. תקרב אותה לפה. עשית לה איפה שהיא יכולה לחפור בית.